ליקוטי המרים, ספר התניא. ליקוטי המרים, ספר התניא. ליקוטי המרים, ספרם של בינונים. אחי ורעי, אנחנו לומדים היום את הקטע השייך ללמד בניסן, ראש חודש אייר, יום ראשון של ראש חודש אייר, למד בניסן, ואנחנו ממשיכים בפרק מ"ג, מעמוד סמך ב', דיבור המתחיל והנה באהבה יש. בשיעור שעבר למדנו שיש שתי רמות של עירת השם, יש עירת התא ועירה אילה. הסברנו את ההבדל שלהם ביניהם ואת המקור שלהם. עכשיו אמרנו שצריך אהבה ועירה. לא מספיק עירה, לא מספיק אהבה. צריך אהבה ועירה, בחילו ורחימו. אז הוא מסביר, כמו שיש שתי מדרגות בעירה, יש שתי רמות באהבה. והפעם הוא מתחיל מאהבה עליונה. והנה באהבה יש גם כן שתי מדרגות, אהבה רבה ואהבת עולם. אהבה רבה בוערת, רותחת, היא אהבה בתענוגים. והיא שלהבת העולם מאליה, הוא בא מלמעלה. לא זוכים לאהבה רבה מתוך יגיעה בלבד, אלא צריך זכות שמלמעלה יורידו. מבחינת מתנה, למי? למי שהוא שלם בעירה. כנודע אמר רזל, עוד מעט נראה. זאת אומרת, יש עירת התא שזה הסטארטר לקיים מצוות וללמוד תורה. ויש עירה עילה שבאה מתוך חוכמה, מתוך תורה, מתוך תורה ומצוות שלמדת, אתה מגיע לעירה עילה. ואם הגעת לעירה עילה ויש לך זכות, אז אתה זוכה לאהבה רבה. כי אהבה רבה זה יוזמה מלמעלה. כנודע על מאמר הזל, דרכו של איש לחזר אחר אישה. במסכת קידושין כתוב שדרכו של איש שהוא מחזר אחרי אשתו, ולא כי הוא, כי האישה זה אבידה, הייתה הצלע שלו, ונאבדה הצלע, ואז הבעל הולך מחפש את הצלע. לא האבידה מחפשת את בעליה, אלא הבעלים מחפשים את האבידה. אז דרכו של איש לחזר אחר אישה. שאהבה היא פוזיטיבית, נקראת איש וזכר, כמו שכתוב זכר חסדו. החסד זה זכר, ואישה יראת השם. יראת השם זה אישה, זה נקבה, כנודע, ובלי קדימה, ובלי קדימת העירה, אישה יראת השם, אי אפשר להגיע לאהבה רבה זו. כי אי אפשר לזכות לאהבה רבה אם לא מכינים את עצמנו בעירה העילה. כי אהבה זו היא מבחינת הצילות, דלת אמן קיצוץ ופירוט חס וחלילה. זה בא מעולם הצילות, ששם יש אחדות עם האינסוף. אך אהבת עולם, אבל יש אהבה אחרת שהיא נקראת אהבת עולם, אהבה עולמית, או אהבה תדירית, או אהבה שבאה בתוך העולם. היא הבאה מהדבונה ודעת בגדולת השם אינסוף ברוך הוא. אדם מתבונן בגדולת השם, הממלא כל העלמין וסובב כל העלמין, וכולה קמי כלא ממש חשיב, ואז הוא מתמלא אהבה ליצירה, למקור החיים. ושכל העולמות כולם הם כביטול דיבור אחד בנפש המשכלת. אמרנו את זה, הסברנו את זה בשיעור שעבר, שיש מרחק גדול בין מילה שאנחנו אומרים שבאה מתוך מחשבה
המחשבה באה מתוך רצון, והרצון בא מתוך הנפש, המרחק בין הנפש עם כל כוחותיה לבין המילה שיצאה בפועל זה מרחק עצום. אז אותו דבר, אז העולם שזה דבר השם, 10 מאמרות, מאמר של השם, איזה מרחק יש בינו לבין אין סוף ברוך הוא עצמותו? ובכל זאת הוא מחיה את הכל, אז זה מביא לאהבה, אהבת עולם. אשר על ידי התבוננות זו, כמו בנפש המשכלת, בעודה במחשבה ובחמדת הלב כנ"ל, שהמילה היא רחוקה מהחמדת במחשבה, או בחמדת הלב והרצון. אשר על ידי התבוננות זו, כשאנחנו מתבוננים ב... אין סופיותו של הקדוש ברוך הוא הממלא כל עלמין, ממילא תתפשט מידת האהבה שבנפש מלבושיה. דהיינו, הנפש יש לה אהבה, אז אם אנחנו נפקיר אותה, כלומר לא נפקח עליה, אז היא מתלבשת באהבת העולם הזה, ותעבוד, באהבות, בחשקים. אבל אז כשמתבוננים בגדלותו ובעובדה שהוא ממלא אותנו, ממלא כל העלמין, אז מידת האהבה שבנפש היא לא תתלבש בשום דבר הנאה ותענוג גשמי או רוחני לאהבה אותו, ולא לחפוץ כלל שום דבר בעולם, בלתי השם לבדו מקור החיים. אם אדם יחשוב כמה תענוג יש בקרבת השם, אז הוא לא, אז פתאום כל החשק לענייני העולם הזה ייעלם לו. זה נקרא סובלימציה, להעביר את האהבה לחפצים, לחומר, לגוף, להעביר אותה לאהבת השם. מקור החיים של כל התענוגים, שכולם בטלים במציאות, הוא פלא ממש כמי חשיבה. אפילו בצורה אגואיסטית, ההנאה של קרבת השם מכילה את כל ההנאות שבעולם, וזה עוד רחוק מזה. ואין ארוך ודמיון כלל ביניהם, חס וחלילה, כמו שאין ארוך לעין ואפס המוחלט לגבי חיים נצחיים. וכמו שכתוב, מי לי בשמיים ועמך לא חפצתי בארץ, קלה שערי בלבבי צור לבבי. וכמו שהתבהר לכמה. אז זאת אומרת ש... מי שיש לו אהבה לדבר גשמי, יש לו יכולת להעתיק אותה לדבר רוחני. וגם מי שאין מידת אהבה שבנפשו מלובשת כלל בשום תענוג גשמי או רוחני, גם מי שאין לו אהבה כרגע לדבר רוחני או לדבר גשמי של העולם הזה, הוא קר או שאדיש או שעצוב, הוא יכול להלהיב נפשו כרשפה יש ושלב את הזה ולהב העולם השמיימה על ידי התבוננות הנ"ל כמו שהתבהר לכמה. זאת אומרת, הוא יכול להתבונן במה שדיברנו עכשיו על מציאותו של הקדוש ברוך הוא, ולהתחיל להרגיש אהבה. והאר עינינו ותורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך.